והשאלה השנייה היא על הטבח בכפר קנא. אתה סיפרת כי בתפיסתך, כאשר האויב מסתתר מאחורי האזרחים, אז דם האזרחים בראשם. אני שואל אותך בכל זאת, האם זה מצדיק הרג של 100 אנשים? בוא אני אענה לך. הם חלק ממני, אל אחד, אני אענה לך, שאלת, תודה. הם חלק מהעם שלי. אין בעיה. אני חלק מהם. תודה רבה מוסטפא. קודם כל, אם ערביי ישראל רוצים, ואני אני לא חושב שכל ערביי ישראל רואים את הנאמנות לפלסטינים, יש גם ערבים שנאמנים למדינת ישראל, ואותם אני עודד. מי שנאמן לפלסטינים, זה בעיה מאוד גדולה, מאוד גדולה. אנחנו פה מדינת ישראל, ואני גאה בזה. דבר שני, לגבי כפר קנה, לגבי כפר קנה, אני אגיד את זה עוד פעם, אני תמיד, אם יעמוד פלסטיני מאחורי הסבתא שלו והוא יירה באקדח על הילדים שלי, אני יירה חזרה. מי שמחביא הפחדנות של הטרור הפלסטיני, הפחדנות הירודה של הטרוריסטים הפלסטיני להתחבא בתוך גני ילדים שהתביישו, אתה צריך להיות הראשון, אתה צריך לגנות את הבושה הזאת. איך אתה לא מגנה את הבושה? אני מתפלא עליך. אתה לא רואה את הפחדנות ואת הבושה של להחביא? אני בחיים, באלף שנה, לא אירה מתוך הילדים שלי. זה נכון, כי הפלסטינים הורגים את ילדיהם שלהם. אני מגנה את אותם רוצחים שבתוך בתי ספר וליד ילדים הם שמים משגרים ויורים על הילדים שלנו. אני תמיד אגן על כל ילד יהודי ועל כל ילד ישראלי וגם על כל ילד ערבי. בושה וחרפה. הרי אותם רקטות לא מבחינות בין אום אל-פחם לבין נתניה. בושה וחרפה, ושאתה מזדהה איתם מאוד מאכזב אותי. המזל הגדול שגם בקרב ערביי ישראל אתה לא הרוב. רוב ערביי ישראל רוצים להיות נאמנים למדינת ישראל ולא לפלסטינים. תודה רבה.